ברוך אתה השם, מקדש השבת. אמן. אמן. בעסק. וואי, רומי, מריח מעולה אחרי אמא שלך. אפשר קצת לכאן, אני מורם. לא כדאי לך, זה רותח. בקטנה, אני אקרר. יואב, מה, תן איזה דבר תורה. מה, איזה פרשה אנחנו? פרשת וישתוק. רגע, לא היינו בפרשה הזאת שבוע שעבר? איף, איזה יבשים אתם. סבתא, מה איתך? מה עם איזה זמירות לשבת? רומי, אני מחבא אותו. הלו! אל תשלח ידך אל השלט, יען כי יום שבת היום. כשזה מגיע למסורת, אין כמו תדיראן אלפא, עם פונקציית שמירת שבת, המאושר על ידי המכון הטכנולוגי להלכה. שרת יואב אחת! אחרי השרת! מתי כבר תצא השבת? תדיראן, המזגן האמין בישראל.